לא, הוא פה קרוב אלינו, בבקתה קרובה אלינו. צורק עליו גם חבר, אה? כן. יפה. אני פוגע בו, אבל בטפחים האלה הנזק הוא קטן. הוא רץ. ירד. שם עדיין? טוב, אני פה אין לי הרבה, רק את הנשק הזה, הוא עומד שם בפינה. תחזיק אותם, תחזיק אותם, תחזיק אותם. הוא יוצא, הוא יוצא. זהו. אני יודע, אני רק יודע. טוב. אין כלום. בכדור אחד? כן, כי פיצצת.